מנזר אוסטרוג, מנזר תלוי, חצוב בסלע, מעל עמק נהר הזטה במרכז מונטנגרו, אחד מהמנזרים התלויים היפים בעולם. הדרך אליו מפותלת וארוכה ועל סף תהום, צריך לנסוע שם לאט. מה שאתם רואים כאן זה במהירות כפולה, לא נסענו כל כך מהר. די מפחיד, לפעמים יש מקומות שמכוניות שתיים לא יכולות לעבור זו מול זו. עשו בזהירות, אחרי חצי שעה של עלייה, בסופו של דבר תגיעו אל המנזר. המנזר הוא מהמקומות המקודשים ביותר לנצרות, הן לנצרות האורתודוקסית והן לקתולית וגם למוסלמים. הוא המנזר שיש אליו עולי רגל צליינים הרבים ביותר מכל ארצות הבלקן. אנשים עולים בלבוש מאוד צנוע את החלק העליון, לפעמים הם עולים ברגל, לפעמים הם עולים בזחילה. המנזר מאוד מוערך והוא החשוב ביותר מבחינה רוחנית וסמלית, תרבותית והיסטורית עבור מדינת מונטנגרו. מנזר אוסטרוג הוקם במאה ה-17 על ידי הבישוף של הרצגובינה, ולאחר מותו עצמותיו נקברו באחת ממערות הכנסייה. זוהי המערה המקודשת ביותר במנזר עצמו. לפני כ-100 שנה המנזר עבר שריפה, והמקום היחידי שלא נשרף כמובן היה מערת הקבורה שבה נטמנו עצמותיו של בסיליוס הקדוש. משום כך עוצמת הקדושה של המערה עלה, והצליינים בעיקר באים אל החדרון הקטן של המערה, נכנסים לשם בהדרת קודש רבה ביותר, לא מדברים, לא מצלמים, נזהרים מאוד בכבודו של הקדוש. באופן כללי כל חזית המקום מקודשת מאוד, יש שם מזרונים בכניסה, ומי שישן בכניסה מספר שהוא זוכה להארה ונרפא מהחולאים ומהצרות שיש לו בחיי היומיום שלו בזכות העצמות של הקדוש, בסיליוס הקדוש, שנחשבות כמחוללות ניסים. הביקור במנזר הוא לא ארוך מאוד, הוא פשוט חלקו נופי, לראות מאוד מאוד יפה, להשקיף מלמעלה בגובה של 900 מטר מעל הנחל, כל נופי עמק נהר הזטה. אפשר לנסות להיכנס למערות, לטפס למעלה לחלקו העליון של המנזר, לעלות במדרגות, לטפס, לחפש את החדרים. הנה זה כאן המקום שבו אנשים יכולים לשם בחצר, יש חנויות מזכרות קטנטנות, יש חדר שבו מדליקים נרות, פה ממש רואים אותו בצד שמאל, תוכלו להיכנס גם ולהציץ, לראות להדלקת הנרות, תראו איך שהמנזר חצוב בתוך הסלע, ממש ממש כמעט אין חלקים בולטים מחוץ לסלע. מבחינה נופית וארכיטקטונית המבנה הזה הוא מדהים, המקום ממש ממש יפה, ומדי פעם הפעמונים מנגנים כאן מנגינה חסרת משמעות, אבל מאוד נעימה לאוזן. תגלו גם כנסייה קטנה שיש בה ציורים מסוף המאה ה-17 לכבודו של קדוש אחר שקשה לי לבטא את השם שלו, ובדינה, משהו כזה, דיניה. כמובן שהם חודשו לאחר השריפה. זהו, כל הביקור לוקח בערך כחצי שעה, כולל תמונות ושיטוטים במקום. כמובן שמומלץ להגיע בלבוש צנוע ולהתנהג בצורה מכובדת במקום שהוא כל כך חשוב לעולי הרגיל המקומיים. אני מאחלת לכם טיול נעים והצלחה מרובה.